ערב טוב, מוצא יום הולדת שמח לרב. בשבת, חזרה על שיעורי שבת פרשת חיי שרה תשפ"ד. בלילה היה שיעור לנשים, בבוקר היה שיעור לגברים, אבל מצד הנושא הנלמד זה היה הכל במהלך אחד, ברצף אחד. מטבע הדברים קצת חזרות, אז נתחיל בעזרת השם לפי הסדר. שני השיעורים מאותו עניינים ממש. אני חושב הלימוד הוא כרגע בתוך כדי הזמן של לוויה של יוסי הרשקוביץ שנפל בעזה. בן כיתתי למדנו ביחד בבית ספר היסודי, שיהיו הדברים לעילוי נשמתו. היה פתח בזה ששיר השירים זה שוב בליל שבת, מה שיש כאלה שנוהגים להגיד לפני כניסת שבת, או בקבלת שבת, או בליל שבת נוהגים להגיד שיר השירים, וגם מי שלא זוכה לזה, לא מקיים את זה, אז טוב להתמקד פסוק אחד, לכן טוב שלומדים עכשיו את השיר השירים. התחיל פסוק, ממש התחיל ללמד את הפסוק החמישי של שיר השירים, שחורה אני ונווה בנות ירושלים, כי אוהלי קדר קריות שלמה. על הפסוק הזה, מה שהפסוק הזה הוא בעצם ההתחלה של הפרשייה השנייה בשיר השירים, לפי החלוקה של הספר. אז השיר השירים מתחיל מפרשייה של, מתחיל מפרשייה של ארבעה פסוקים, ואחר כך הפרשייה השנייה מתחילה שחורה אני ונווה. כלומר שהשחורה, יש בשחורה שלושה פירושים. בשורש שחר, בלשון הקודש, יש שלושה פירושים. יש שחור כמו פשט כאן, שיש שחור לעומת לבן, שחור ולבן. יש שחור במובן של עלות השחר, של בוקר, ויש שחור של במובן של כמו לשחרר את פניו של מישהו, לשחרר זה לחפש או לבקש, כמו שבמובן הזה יש שני פסוקים בספר משלי שמדברים על מי שמשחרר את השם. אחד אומר אני, יש גם בספר משלי עוד, יש יצאתי לקראתך לשחרר, יש במשלי, יש הרבה הרבה פעמים שהרב לא אמר, כי מסתכל שנמצא את הפסוקים, אז יש הרבה פעמים שחר במובן הזה. והרב הזכיר במיוחד שני פסוקים דומים של לשחרר ולמצוא, שאני אוהבי אהב ומשחרי ימצאוני, ימצאונני. ויש פסוק, אז יקראונני ולא אענה, שחררוני, ישחררוני, ישחררוני, סליחה, ישחררו נני ולא ימצאו נני. זאת אומרת ששני פירוש פסוקים דומים של לשחרר ולמצוא. אחד אומר שמי שמשחרר מוצא, ועוד פסוק, עוד פסוקים במשלי, יצאתי לקראתך לשחרר פניך ואמצאך, זה לא במקום חיובי, אבל שהשם מדבר על מי שמשחרר את פניו, ואז יש מי שמשחרר ומוצא, וישחרר ולא מוצא. הרב אמר שזה מזכיר את יגעתי ומצאתי תאמין, לא יגעתי ומצאתי, או יגעתי ולא מצאתי אל תאמין, שיש מי שמשחרר בלי יגיעה באמת, אז הוא לא מוצא, אבל מי שמשחרר עם יגיעה, הוא בוודאי מוצא. זאת אומרת שמי שצריך להגיד שכל הפירושים שייכים לשחורה אני ונווה, גם שחורה בצבע שחור, כמו הפשט של הפסוק, וגם ששחורה שיש בזה איזה אור בשחר הזה, בבוקר הרב המשיך בזה, ביאר את זה קצת יותר. כשכתוב שבוקר זה גם לישון לבקר,
כשיש אור אז אפשר להבחין בין דברים, אז גם יש, אם יש איזשהו גילוי של שחר, זה בשביל להבחין ולתקן דברים, וגם ששחורה אני, זה של להיות שחור, זה להיות אחד שהוא משחרר ומבקש ומחפש את השם, וכל הפירושים האלה צריכים להיות כאן. והפסוק הוא שחורה אני ונווה בנות ירושלים. כלומר בבנות ירושלים. מי זה כאן בנות ירושלים? יש כל מיני פירושים, ככה קצת מהקצה לקצה. יש פירושים, שנראה אחר כך שנסתכל בפרשים, שבנות ירושלים זה אומות העולם. ויש, כולם נקראות בנות ירושלים. ויש פירושים שבנות ירושלים, ואדמו"ר הזקן במאמר, שזה בעצם עיקר הלימוד בהמשך, מסביר שבנות ירושלים זה נשמות ישראל, דווקא כמו שהן נמצאות למעלה, כמו שהנשמות נמצאות עדיין לפני הירידה לעולם, בעיבור במלכות דאצילות, בפרט במה שנקרא בנקודת ציון, ברחם של המלכות דאצילות, והנשמות כאן למטה, או מלכות ישראל כאן למטה, מדברת אל בנות ירושלים, יש מובנים שונים מאוד, אולי בהמשך אהב דיבר קצת על הקשר ביניהם. הם כאוהלי קדר, קריות שלמה, מה שהפשט של כאוהלי קדר, במאמר זה מוספר קצת אחרת, אבל הפשט של רוב המפרשים כאוהלי קדר, קריות שלמה, מסבירים שזה הולך על השחורה אני ונווה. כאוהלי קדר, קריות שלמה, אוהלי קדר זה הולך על השחורה, וקריות שלמה זה הולך על הנווה. מה זה עלי קדר? מה שבעלי קדר יש מובן של קדרות, כמו של שחור, כמו על בי שמיים קדרות. מה שזה שחרות, אבל קדר גם כמו שקוראים בפרשה, זה אחד מהנשיאים של ישמעאל. יש כאן בנות ירושלים, זה בכלל האומות, אבל יש כאן איזו זיקה מיוחדת להתמודדות עם קליפת ישמעאל, שזה מאוד אקטואלי. ושם יש השני ביניהם נקרא קדר. ונשיאי ישמעאל, אמר שאם מקבילים את נשיאי ישראל לשבטים, שהם כתוב שהיית בית נשיאים של ישמעאל, הם הלעומת זה של היית בית שבטים של יעקב, אז קדר מקביל לשמעון. מה שיש בשמעון, יש בו משמעות של גבורה, כמו שכתוב בחסידות. שזה היה ההערות המקדימות על הפסוק. פתח נתן עוד הקדמה, שמתחיל עם גימטריה, עוד לפני הגימטריה אמר עוד הקדמה, שהעניין של שחורה אני ונווה, כמו שהוא מוסבר בחסידות, זה קושרים את זה לסוד, הרבה דברים אחר כך ראינו במאמר בפנים, לסוד של אש שחורה על גבי אש לבנה. שהתורה ניתנה אש שחורה על גבי אש לבנה. כשאש שחורה על גבי אש לבנה, מה זה בעבודה שלנו? אמר שזה כמו שיש את זה. קודם כל, שגם השחור הוא אש וגם הלבן הוא אש, זאת אומרת, גם השחורה כאן זה אש של תורה. האש שחורה על גבי אש לבנה. בלימוד של התורה, לפני הלימוד של התורה, בעבודה שלנו, זה כמו הגוף על גבי הנשמה, יש את הנשמה בתוך הגוף, העבודה עם הגוף, הגוף הוא השחור, הוא המצומצם, הוא המוגבל, והוא על גבי הנשמה, שבתוכו את הנשמה, שהנשמה היא הלבן, הנשמה היא הפנימיות, מה שבלימוד התורה, שזה, יש שחורה על גבי, יש לבנה, זה כמו להגיד פשט על גבי סוד, יש את הפשט, הוא הגוף הדאורייתא, הוא הגוף, הוא האותיות השחורות, ויש את הלבן, מה שכתוב של עתיד לבוא, נקרא את הלבן, הוא קצת, בהמשך הוא דיבר על זה עוד קצת בעוד מובנים, והלבן של התורה זה הסוד של התורה, וצריך להיות הפשט כתוב על גבי הסוד.
הגוף הדאורייתא על גבי הנשמת הדאורייתא, לדעת שבכל מה שלומדים יש גם פשט וגם פסוד. וזה הכל מימינו אש דת, כל אש. יכול להיות שבזה היה עוד הרחבה שכל פעם הלך וחזר לזה, אז היה בזה כל מיני שלבים. עוד שני, נוסיף בהמשך עוד, שאולי נאמר כאן ואני לא זוכר. זה אומר גימטריה, כמה זה שחורה אני ונבה, שחורה אני ונבה, זה יוצא... כרגע אני לא זוכר אם היה משהו במספר הזה בעצמו, אבל המספר הזה הוא פעמיים, או שלוש פעמים, יש כאן שלוש מילים, שחורה אני ונבה, מחלקים את את השחורה אני ונבה לשלוש, הממוצע של כל מילה זה יראה, זה 216. קודם כל 216 זה מספר מאוד חשוב, בקבלה, 216 זה 6 בחזקת 3, שזה המידות של לוחות הברית, כתוב שהם 6 טפחים אורך ו6 טפחים רוחב ו6 טפחים עובי עומק, שני הלוחות ביחד, אז זה המידות של הלוחות, מה המילה הכי חשובה בזה, גם זה מספר חשוב בקבלה, ראיו, קשור גם לכוח של הייחוד בין האיש והאישה, לזיווג של החתן והכלה, אבל מה המילה הכי חשובה במספר הזה, עכשיו, מה המילה הכי חשובה ביראת השם, או יש אהבה, שאהבת השם, שאהבת ישראל, זה כתוב שהאהבה היא מתפשטת, שאהבת השם, התכלית שלה, זה לאהוב את מה שאהוב אוהב, זה להגיע לאהבת ישראל, אבל יש מידה היראה, מידת היראה היא רק לשם, היא כמו, אסור לפחד משום דבר, חוץ מהשם יתברך, שעמדת העירה, יש כאן שלוש פעמים עירה, מה זה שלוש פעמים עירה, איפה עירה נמצאת בספירות, מיד אמרו, הבנות מיד אמרו, בגבורה, נכון? שהפנימיות של הגבורה זה עירה, גם רמז שעירה בגימטריה גבורה, אבל חוץ מזה, מי בכלל, מי מתייחדת בעירה שלה, שזה כתוב שיר לבנות, אישה עירת השם היא תתעלל, אז העירה גם שייכת למלכות, וזה העירה שייכת למלכות, זה עירת התאה, עירת המלך, ועל המלכות כתוב שבניין המלכות מהגבורות, מהגבורה, מהיראה של הגבורה, יש את היראה של המלכות, אבל מה השורש של היראה? השורש של היראה זה יראה הילאה, שזה פנימיות החוכמה, זה הביטול של החוכמה, שהוא יראה הילאה, ונראית השם היא חוכמה, ראשית חוכמה יראת השם, אז יש יראה של חוכמה, ויראה בגבורה, ויראה במלכות, משהו ששיעור לבנות, אני מדבר על קראת דגז על הפסוק, אישה יראת השם היא תתעלל, ומה זה, הפסוק זה שקר אכן בהבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל, מה שאפשר לפרש את הפסוק הזה בשלושה אופנים, בשלושה פירושים. יש פירוש אחד, שלא הכי פשוט בפסוק, זה הפסוק אומר ששקר אכן בהבל היופי, המראה החיצוני הוא שקר, והוא הבל, ואין אין, אין, חן ויופי זה שטויות, ואין מה להתעסק עם זה בכלל, והדבר היחיד שחשוב זה יראת שמיים. ולכן שקר אכן בהבל היופי, אישה יראת השם, היא תתעלל ביראת שמיים שלה, וזהו. מה שיש, פירוש אחד, יש עוד פירוש, שהפרש ששקר אכן בהבל היופי, שהמראה החיצוני זה שקר, שקר אכן בהבל היופי. אבל יראת השם, אישה יראת השם, היא תתעלל, תתעלל, היא מתעללת בזה, היא מתפארת, היא מתייפה ביראת השם, שיראת השם בעצמה נותנת יופי מיוחד, כמו עם בת שהולכת במאה שערים, עם ה... צפלח, עם עצמות שלה, והיא יראת שמיים, ויש לה יראת השם, אז יש עליה איזה יופי מיוחד, איזה חן מיוחד, לא משנה איך נראה אלו הנתונים החיצוניים שלה, מסתכלים עליה, והיא יפה, יש לה יופי של אישה יראת השם היא תתעלל. יש פירוש שלישי, שמה שאחרונים מפני אותו, הוא אומר מה, התורה שקר חן ואיבי ליופי, התורה משבחת את פרשה הקודמת, קראנו על שרה אמנו, שאתה ידעתי כי אישה יפת מראית, על רבקה כתוב בפרשה שלנו, בשבת, שהיא טובת מראית מאוד, אחרי זה, בהמשך הרב הזכיר, לא
שהוא אמר את זה כאן, הוא עוד לא אמר את זה, אבל שעל רחל אמנו כתוב, יפת תואר ויפת מראה, אם זה כזה שקר והבל, אז למה התורה בכלל, אומר, ונשים צדקניות, בכל התנך, ואחרי התנך, משבחים לנשים צדקניות, גם ביופי שלהם, אז כנראה שזה לא לגמרי שקר והבל, אומר, מה שכתוב, זה כמה אחרונים מפרשים ככה, ששקר אכן והבל היופי, כשאין יראת שמיים, אבל אישה יראת השם היא תתעלל גם בחן וביופי. ברגע שיש יראת שמיים, זה אפשר להתעלל גם בחן וביופי, דווקא על פירוש האמצעי, כשאף לפני שמע אותו, מה שפירוש חשוב מאוד. אז בשלושת הפירושים האלה, הם בעצם בסדר של הכנעה, הבדלה, המתקה. והפירוש הראשון שאומר שקי החן והבל היופי, כל מי שמתייחס לזה, זה שטויות, הוא רודף אחרי שקרים, זה הכנעה, הכנעה לכל הרדיפה, אחרי, אפילו רק אישה יראת השם היא תתעלה, אז הבא הכי שוב זה יראת שמיים. זה יראת השם. הפירוש השני, שהוא מדבר על איזה יופי פנימי, על איזה חן פנימי שיש לישירת השם, הוא פירוש של הבדלה, ששקר החן והבל היופי החיצוניים, אבל אישה יראת השם היא תתעלל בנקודה הפנימית של היופי של החן שנותנת יראת שמיים. והפירוש השלישי הוא כבר פירוש של המתקה, שאומר ששקר החן והבל היופי ואישה יראת השם היא תתעלל אישה יראת השם היא תתעלל בחן וביופי בעצמה, זה ממתיק גם את החן והיופי החיצוניים. כשהרב ביום חזר לזה, הגיע דרך איזה גימטריה, ואז הוא אמר שבעצם היה צריך כאן לפרט ולהרחיב יותר, שבעצם גם כשמדברים על שקר החן והבל היופי, יש כאן שתי עניינים, יש כאן שתי בחינות, יש כאן גם שקר החן וגם הבל היופי. ההיפוך של שקר החן, כמו שהרבה פעמים הרב הסביר, זה חן אמת, וההיפוך של הבל היופי זה יופי של ממש. עכשיו, זה יפ, אבל למה צריך בכלל לדבר על שני הדברים? יש חן ויופי, את שקר, החן והיופי, או בכלל צריך להזכיר את שניהם, שזה באמת שתי בחינות, וכשמדברים על טובת מראה, לעומת יפת תואר, עוד יותר יפת תואר ויפת מראה, זה שתי הבחינות האלה, כמו שאומרים שרבקה היא טובת מראה, זה בעצם התיקון של שקר החן, וזה יותר קרוב, כשאם אומרים על, אומרים שאישה יראת השם היא תתעלל, שהשקר, החן והיופי החיצוניים הם לא משנים, וברגע שמישהי יראת שמיים, אז יש עליה יופי, יש עליה חן מיוחד פנימי מצד היראת שמיים, זה לדבר על, על טובת מראה, זה לדבר על חן, זה תיקון של שקר החן, זה חן אמת, חן של יראת שמיים. אבל התיקון של הבל היופי, שהיופי, שמדבר על הכלים, מדבר על הממשות, חן זה משהו פנימי יותר, או שקר או אמת, אבל היופי הוא חיצוני, ואם הוא אמיתי, אז הוא ממש ממשי, ובכלים, זה כבר התיקון של היפת מראה, או יפת, יפת תואר, או יפת מראה, באופן שונה, אז כאן שלושת הפירושים, אמר שבעצם שלושת הפירושים האלה, אפשר להגיד על שחורה אני ונבע, כל השחורה זה כמו שקר חן והבל, זה היחס לשקר חן והבל היופי, והנבה זה כבר האישה יראת השם היא תתעלל, אז זה הצד החיובי, ועל דרך זה אפשר לפרש, וזה היה קצת יותר איכות מצד אנשים, רק נחזור עוד פעם לעניין הנשי, אז כשהרב דיבר על השחורה ויש לבנה, חסר לי משהו, הוא אמר, אני רואה שבת על השולחן, מקום אחד, מדליקות נרות, אז יש באש, מסתכלים, יש אש שחורה ויש אש לבנה, יש את האש שסמוכה לפתילה, אש שבעצם אחוזה בפתילה ואוכלת, מאכלת, מחלה את הפתילה, זה האש שחורה, או שנקראת, או נאור האוכמה, או נאור התיכלה, האש שתכלת, ממש שתכלת, זה כחול מאוד כהה, קרוב לשחור, לא כמו שמשתמשים היום שזה דווקא בהיר, אלא בתורה התחילת זה הכאב, ויש את הנאור החברה, את האור המסביב פתילה, שזה אש לבנה, ויש בפתילה אש שחורה ואש לבנה, זה היה יוספת לדבר הזה. אחרי ההקדמות האלה, הרב התחיל ללמד את המפרשים של שיר השירים בפנים, נשתף מסך ונראה חלק מהם,
שחורה אני בנווה בנות ירושלים, כעלי קדר קריאות שלמות, אז הוא מתחיל מהתרגום, כד עבדו בית ישראל ית עגלה, התקדרו הפיהון, כבנוי דקוש, דשריין במשכני קדר, כלומר שכאשר עשו בני ישראל את העגל, כדרו פניהם, זה מה שרבת גיש, שרואים שהתרגום של שחורה זה כדרו, כמו שהעלי קדר, זה גם לשון שחרות, כדרו פניהם כבני כוש, נמצאים במשכני קדר, בעלי קדר, סביבה, כדרו והקדר כאן בשני המובנים, וכתבו בתיובתא, והשתבק להון, סג הזיו יקר הפאון כמלאכיה, על דעבדו יריעתה למשכנה, ושרת בנהון שכינתה, שכינתה דהשם, ומשה רבון סליק לרקיע ויאב שלם בנהון ובין מלכהון. וכאשר הם חזרו בתשובה, יש את חטא העגל, זה השחורה אני, אבל כשחזרו בתשובה ונסלח להם, אז התרבה זיו יקר, זיו היופי של הפנים שלהם, כמו המלאכים. כמו שרואים כאן שכבר יש כאן איזה רמיזה או משמעות, שהשחור זה בעקבות החטא, אבל כשחוזרים בתשובה על החטא, הנווה כאן, היריעות שלמה, זה לא רק לחזור למצב שהיה לפני החטא, אלא זה מחזור למצב יותר נעלה. הם בני אדם, ואחרי שנסלח להם הם נהיו כמו מלאכים. ממש שמי שמעריך בכיוון הזה זה האור החיים בפירוש שלו על שיר השירים, המקרא הראשון לציון שנראה ממנו בהמשך. ומה הביטוי של זה שנסלח על חטא העגל? זה שבנו את המשכן, את יריעות שלמה, שהוא יריעות למשכן ושרתה ביניהם השכינה. זה היריעות שלמה, השכינה של השם, ומשה רבינו עלה לרקיע, ומשה עלה להתפלל ל-40 יום, 40 יום שהשם יסלח, ואחר כך ייתן תואב כולי, להשלים חזרה, שזה נותן שלום ביניהם ובין המלך שלהם, הוא הממוצע המחבר שמשלים בין עם ישראל והקדוש ברוך הוא, משמע כאן שהפירוש של היריעות המשכן זה היריעות, והפירוש השלמה כאן הוא מפרש כשלום, אבל לא... סיים את זה מה שטוב ללמוד פסוקים בכלל בתנך, ובשיר השירים בפרט עם התרגום. זה רש"י מפרש, שחורה אני ונווה, מי אומר את הדבר הזה? אתם רעיותיי, אל יקל בעיניכם, אף אם עזבוני אישי, עזבני אישי, מפני שחרות שבי. אומר כנסת ישראל, הקלה, הרעיה בשיר השירים, פונה לחברות שלה, שזה בהמשך, הם נקראו את בנות ירושלים, מסביר מי זה, הוא אומר שלא, אני לא, אל תזלזלו בי, אל שיהיה קל בעיניכם, נראה שאישי, שהשם עזב אותי, בגלל השחרות שיש בי, החטאים שבי, כל השוק מדבר על חטא העגל, כמו שמיד נראה, אבל, יש בנם שחרות, על ידי שחורה, על ידי שפת השמש, אבל בנווה אני, בחיתוך איברים נעים. הנווה כאן זה חיתוך האיברים, זה היופי של האיברים. מזכיר, כאן הרב הזכיר את העניין שכתוב על רחל, שהייתה יפת תואר ויפת מראה. הפירוש שיפת תואר זה בחיתוך איברים, ויפת מראה זה בפנים. באמת בפנים עכשיו יש לי איזה שחרות. אבל במראה הכללי שלי, השחרות אותי כאילו מבחוץ, במי שאני בעצמי, יש לי חיתוך איברים נעים, ואם אני שחורה כעלי קדר, המשחירים פני הגשמים, שהם פרוסים תמיד במדברות, קלה אני להתכבס להיות כיריעות שלמה. אומר, אז אוסיף כאן עוד דבר, שחוץ מזה שאני יפה בחיתוך איברים וכולי, אני גם... אני גם, גם השחרות שיש לי, זה משהו שהוא מיד קל להעביר אותו, מיד קל לחבס אותו. זאת אומרת, גם השחרות שיש לי היא חולפת. ודוגמה זו אומרת כנסת ישראל לאומות, שחורה אני במעשיי, ונאה אני במעשיי, ואתה מביא כאן עוד דבר, שזה בעצם דברי חז"ל, שחורה אני מצד המעשים שלי, אבל מצד הירושה שלי, שזה הגנים שלי, זה העצם שלי, שחורה אני במעשיי במקרה, ונווה אני במעשי אבותיי, בעצם,
זה ככה, ואף במעשה יש מהם נעים. עכשיו צריך להפריד, המעשה אבותה הם נעים, המעשים שלי הם שחורים, אבל גם יש מעשים נעים. כלומר שזה בעצם היסוד של כל מה שכתוב בחסידות, שצריך למצוא נקודות טובות לכולם, וגם בעצמי יש לי מעשים רעים, יש לי מעשים שחורים, אבל גם במעשים שלי יש לי מעשים נעים. אם יש בי אבון העגל, יש בי כנגדו זכות קבלת התורה, יש לי אבון מאוד גדול, מאוד, מאוד משמעותי, אבל יש לי גם זכות גדולה, זכות קבלת התורה. את הבון הכי גדול, גם זכות הכי גדולה. וקורא לאומות בנות ירושלים על שם שהיא עתידה לעשות מטרופולין לכולן. כמו שניבא יחזקאל, גם זה לשון חזל, ניבא יחזקאל, ונתתי אתן לך לבנות, וכמו עקרון ובנותיה, אז הבנות זה ביחד לבירה, ובעצם ירושלים היא הבירה של כולה, ולכן כל הבנות הן בנות ירושלים. בהמשך, כשזה הוזכר עוד פעם, אז הרב גם מוסיף כאן רמזים בתוך הדבר הזה, אז זה עוד, כשנגיע את זה עוד פעם. אחרי זה הפירוש השלישי, זה האבן עזרא. שחורה, יש מפרשים שהיא יפה, כמו האישה הכושית. על משה רבנו כתוב כי אישה כושית לקח, ושם רש"י מביא שכושית זה יפה תואר, ובשניהם מפרשים אותו דבר, כי מרוב יופייה תפחד ההם שתשלוט עין רעה, שתשלוט בעין רעה, בבת היפה שלה, על כן תקרא כושית ושחורה. מי שפרש את זה לשון סגי נהור, השחורה והכושית, והאבן עזרא הפשטן אומר, אין לנו צורך בפירוש הזה, באישה הכושית, בפשט של התורה, ולא במילת שחורה, כאן בשיר השירים. כי הנה היא העידה בנפשה ואמרה, אל תירוני שאני שחרחורת. להגיד ששחורה לי זה בשון סגי נהור, זה היה מתאים רק בתור אולי כינוי של האמא, אבל היא אומרת, אל תסתכלו על זה שאני שחרחורת. שהיא כפשוט השחרחורת, חלק לא אדם להגיד את זה. כמו שהאבן עזרא אומר שלא צריכים את הפירוש הזה, או שהוא לא מפחד מעין רע, הוא לא מפחד, וממילא הפירוש הוא פשוט, ששחורה וכושית זה כפשוטו. ואמרה, אל תראו, ונבה כמו נחמדת. הייתי חושב שנבה זה מלשון נוי, דבר נאה. אבל הוא מפרש שנבה זה בשורש נפעל כמו נחמדת מן איבה. מחמד יש נחמד, נחמדת, מן איבה למושב לא, וענו לבניין נפעל. כמו הכל נעשה במחשת, אין נבי נראה. זאת אומרת שהנבה זה שהיא נחמדת, אני שחורה, שחורה כפשוטו, לא סגי נהור ולא דברים אחרים, ואף על פי כן, גם כשאני שחורה, אני נחמדת, השם חומד אותי, רוצה אותי. האבן עזרא יש לו בפירוש, גם שמופרש את הפשט המילולי, וגם שמופרש לפי המשל, כאן לא מובא, אבל בספרים יש גם, זה נקרא אצלו הפעם השני, יש לו גם הפעם השלישית. עוד פירוש, כאילו יש את הפשט, ויש את המשל, ויש את הנמשל, הפעם השנית זה על המשל, שחורה, ובעבור שאלה העלמות היו אומרות מושכני, חזרה הנערה לה, ואומר שאת הפרסוק, לפני זה מה שכתוב מושכני, אחרי זה נרוצה, זה, בפשט הוא אומר, זה אומרות הבנות האחרות. אומרות לחתן, תמשוך אותי, זאת אומרת, המחרה יצרה ואמרה, אינני פחותה מכן. אף על פי שיש בי שחרות מעט, כעלי כדר שהם עיגולים לשמש תמיד, יפה אני כיריות שלמה. אז אני גם שחורה, אבל גם נבה, ולכן גם, אני שחורה, אני גם שחורה, ואני גם יפה, ולכן אני גם נבה, לכן אני גם נחמדת, אפילו שאני שחורה. אחרי שלושת הפירושים, התרגום ורשי ואבן עזרא שהרב קרא בפנים, זאת אומרת שרק נגיד עוד נקודות. מתוך הדברים הבאים, ברשב"א מוציאים במיוחד את זה שכתוב שחורה אני ונבה, אתן הרעותי הבדולות בנות ישמעאל, זאת אומרת, אף על פי שהבנות ירושלים, כמו שרשי כתב, זה האומות, וגם הרשב"א מיד אחר כך מתשתמש עוד פעם בביטוי האומות, אבל הלשון כאן הוא בנות ישמעאל, סימן שיש כאן איזה זיקה מיוחדת, כמו שרמוז גם בעולי כדר, לאימות דווקא עם קליפת ישמעאל, משום שזה אקטואלי. בזמן הזה אומר שבתוך הרשב"א אומר אחר כך שבנות ירושלים אלו האומות כמו שנאמר ונתתי אותם לך לבנותיכם בשבט ישראל בחשבון ובנותיה זה אומר שבנות ירושלים זה האומות הוא שאל כמה גימטר יש לבנות ירושלים בנות ירושלים כתוב בתנך כמו שזה כתוב בלי יוד נוספת מה את המספרים שירושלים זה
זה 586, אני לא זוכר אם הוא אמר משהו על המספר הזה, ובנות זה בגימטריה, זה משהו בגימטריה, גימטריה נחת, בנות זה נחת, אז כן, כל הבנות של השיר, זה גם בנות שבאו כאן ללמוד, זה נחת, וביחד זה יוצא 1044, ו-1044, שהשורים יודעים מה זה, 1044 זה השמות של כל בנות צלופחד, רצה, חוגלה, נועה, מחלה ומלכה, אמר שכמו ש... אז רואים מכאן שכמו שאנחנו אומרים תמיד ש... כן, בנות צלופחד דוברות, שהעבודה של הדוברות שייכת במיוחד לבנות צלופחד, אז, אז כנראה שזה נוגע נכון, זה גם נוגע, נוגע במיוחד למהפכה הרביעית של לפנות לאומות שהן בנות ירושלים, זה שייך לה, כן, בנות צלופחד דוברות, מה שכנראה שזה שייכות גם ל... לפירוש השני של אדמו"ר הזקן במאמר שבנות ירושלים זה הנשמות כמו שהם למעלה, כנראה גם זה שייך לבנות צלופחד, אבל שבצלופחד יש משמעות, זה משמעות של פחד, יכול להיות פחד שלילי, אבל יכול להיות גם פחד חיובי, כמו שדובר על אישה יראת השם, היא תתעלל, שהן מקבלות את היראה, מקבלות את הפחד הטוב, מלמעלה, שוב, שייך לבנות ירושלים, לנשמות כמו שהם למעלה, כמו שהם במלכות, שהיא האישה יראת השם. היה מהרשב"ם. עכשיו אחרי זה הרב מהספורנו, הוא אומר שהקהלי כדר שהשחרות בהם הוא מקרי ולא עצמי, כי לא נעשו מבגד שחור אלא מבגד לבן שקרא לו השחרות, אבל בעצם אני נווה, קריאות שלמה שנווה מצד עצמן בדברים אשר מהם נעשו מצד נחתן בסדרן, אז הוא אומר גם כאן גם כאן יש בביטוי שהשחרות זה מקרי, העצם כאן זה לבן והשחור זה מקרה, ולכן כמו שיש אומר זה יכול להתכבס מהר, ואומר הנוי הוא גם מצד החומר גלם וגם מצד המלאכה והסדר, אבל לא בשביל זה קראת הספון, הוא רצה בעצם את המשפט הקודם, הגם שאני שחורה במעשי, כי שהאומות מתלוננות שהשם בוחר בנו, אומר, כי הגם שאני שחורה במעשים כמותן, את המעשים שלי, את החיצוניות שלי, אפשר להשוות לאומות העולם, מכל מקום אני נווה בידיעת הקל התברך, ויראתו ואהבתו, זה בטופי פנימיות, ידיעת השם, היראה והאהבה, זה נווה תמיד, ומעשים יכול להיות שגם שחורים, הדבר האחרון בפירושים כאן זה... זה מהתורה תמימה, מביא מהמדרש רבה, שחורה אני ונווה, אמרה כנסת ישראל, שחורה אני בפני עצמי, ונווה בפני קוני. משהו שהבת, הכלה בשיר השירים, מסתכלת בראי, הבת מסתכלת בראי, יכולה לראות שאני הכי יפה. יכולה לראות שהמראה אומרת לי שאני שחורה, שאני מכוערת. שזה, אומרת, זה בעצם שפלות. להרגיש שאני בפני עצמי, כשאני מסתכל על עצמי, אני מרגיש שחור, אני מרגיש מלוכלך, אני מרגיש שחור, אני מסתכל בראי, והראי אומר לי שאני מכוער, מה שאם הראי אומר לי שאני יפה, ואני מבסוט מעצמי, אז זה לא טוב. אבל כשהראי אומר לי שאני מכוער, אני צריך לתוך כדי זה, שיהיה גם תחושה של נווה, כמו ש... צריך לדעת שכמה שאני שחורה בפני עצמי, בפני קונים, בפני הקדוש ברוך הוא, אני נווה, סליחה, אני יפה, אני לבנה, דכתיב ולא כבני כושים אתם לי בני ישראל, כבני כושים אתם בפניכם,
אבל לי אתם כבני ישראל נאום השם. משהו ש... מה שהשפלות זה גם, גם בשני אופנים, גם שככה זה, אני שחור בעיני עצמי, אבל בעיני השם אני נראה אחרת. זה שבמאמר ש... שחוזרים איתה במדרשתילים, חוזרים בר מצווה, המאמר של הרבי הרש"ב, אז כתוב שאיך שהשם רואה אותנו בעולם, זה לא איך שהעולם נראה. השקיף המון קודשך מן השמיים, שהשם מסתכל דרך התורה, השם רואה את הטוב שלנו, רואה את הגודל שלנו, באמת, מישהו מסתכל בראי, אומר, אני מכוער, אבל בעיני השם אני הכי יפה, ושהוא גם צריך לדעת את זה. זה מין נסיעת הפכים כזאת, לדעת שבעיני השם אני, בעיני עצמי אני מכוער, ואני יודע באותו זמן שבעיני השם אני יפה, זה משהו יסודי. עד כאן היה מהדף הזה, של הפירושים בפנים. אחרי זה הרב התחיל להגיד שכל הפירושים שראינו, בעצם יוצא שהשחורה אני ונבה זה ניגוד. זאת אומרת שיש שחורה אני, אבל, ונבה, כעולה כדר, אבל קריאות שלמה, שזה יכולת, זה נסיעת הפכים כזאת, שיש גם שחורה וגם נבה. אבל הביאור העמוק בחסידות, הוא לא באופן הזה, הביאור העמוק בחסידות, הוא... הביאור העמוק בחסידות הוא של... סליחה, שזה לא ניגוד, שזה לא שהשחורה פועלת את הענווה, או סליחה, שהשחורה הוא הניגוד, למרות שאני שחורה אני גם נווה, כמו שראינו ברוב הפירושים, אלא שהשחורה, יש פה שחורה... יש בשחורה משהו נבע, נראה את האופנים שזה נאמר, גם בזה אפשר להגיד אולי בשני גוונים, אבל שיש משהו בשחור שהוא משקף איזה משהו גבוה מאוד, איזה משהו עצמי, משהו עליון, כולם רוצים להיות לבנים, כולם רוצים את האור, ויש בשחרות משהו שנראה בפשט לא טוב, אבל יש באמת, השחרות משקפת איזה משהו מאוד גבוה, באמת השחורה, הנבע זה בגלל השחורה. זה לא ניגוד לשחורה, ממש שבפרשים של הניגלה, מה שהכי קרוב לזה, זה הראשון לציון, זה הפירוש של האור החיים הקדוש, אני אקריא אותו מדף שאין לי על המחשב, אז פשוט אקריא אותו מתוך הספר, יש לו כמה וכמה פירושים, אבל הפירוש של אחד שהרב הקריא זה... להיות כי חתמה דבריה באהבת השם עד מעמד הר סיני, זה קשור למהלך של הפירוש שלו קודם, עמד לנגדה מעשה הרע של העגל, ויבוא אומר לו, איכן היא אהבתך? איכן היא אהבתך? הלא בעודך בחופתך שרחת. מתן תורה, יום חתונתו זה מתן תורה, ותוך כדי החופה הקלה שרחה, הקלה מחטא העגל. איזה פתחון עוד פה יש, זה דבר כל כך נורא, לזה היא משיבה כן לחזק דבריה, כי לא יתרה אהבתה באותו מעשה. זהו אמרה, שחורה אני, פירוש באמת כשחורה אני, אבל ונבה, כי זהו יופי ונבה שלי. זאת אומרת שיש כאן, אומרת נכון אני שחורה, אבל זה שיעור שלם פסיכולוגי, פסיכולוג יהודית, לדעת להודות בטעות, לדעת להודות שאני באמת שחור, זה לא משהו לא אמיתי, אבל גם למצוא בתוך זה את הנבה, ואיך זה יכול להיות שזה בעצמו היופי שלי. על דרך אמרו רמזל, לא היו ישראל רואים לאותו מעשה, אלא שאם חטאו ציבור, אומרים להם, קלח אצל ציבור שחטאו, ועשו תשובה וקיבלם השם. אם כן, זהו הנוי של ישראל, שכל ציבור החוטאים אחריהם יצאו מקום לחזור בתשובה, מאיכן יהיה להם זה, אם לא מצד הייתי שחורה. אומר שאחרי יש המשך, אבל עד כאן הרב הקרי, יש עוד פירושים. אומר, זה לא לטעות. החז"ל אומרים שלא יראו ישראל רואים לאותו מעשה. וחטא העגל היה, ואחריו אומר, וחזות מוסבר, זה כתוב גם על חטא אדם הראשון, וחזות מוסבר שכל החטאים ככה, זה מצד נורא עלילה על בני אדם. יש משהו שהחטא הוא בא בגלל סיבה, בגלל השכחה פרטית אלוקית. איך אפשר להגיד כזה דבר? למה קורה כזה דבר?
אז ההסבר שהקדוש ברוך הוא כמו סוחר, הוא סוחר משקיע, הוא מוציא הוצאה, הוא משקיע כדי להרוויח. איפה הקדוש ברוך הוא משקיע בנו? חטאים שלנו. זה שמישהו חוטא, זה גורם לו להתעורר בתשובה, וכשהוא מתעורר בתשובה, זה מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים ומורים יכולים לעמוד, זה בחילה סגי, ובזכות ההתעוררות הזאת זה כדאי. כן, שנשמה ירדת, אחר כך בעצם, בתוך הדברים אצל הדמור הזה, כן? אומר שוב החטא היה גם היה בהשגחה פרטית, ולכן שחורה אני, באמת אני חוטא, אבל בחטא הזה בעצמו יש, לא, יש יופי, כלומר שציבור חוטאים, גם קצת קשור גם למציאות של עם ישראל בכל הזמנים, שהציבור חוטא, והציבור חוטא, או חלק מהציבור חוטא, ציבור... או כולם חוטאים, או יש ציבור מסוים שחוטא, ואז אומרים, תעשה תשובה, אפשר לעשות תשובה. יש מי שעשה תשובה והתכפר לו. אז אותו דבר, גם כשאתה תעשה תשובה, התכפר לך, זה נכון לציבור, וחזר אומרים אותו דבר, מה עם היחיד? היחיד היה צריך את החטא של דוד ובת שבע, דוד המלך, לנאום הגבר הוקם עול, הקים עולה של תשובה, מישהו חוטא, אז אומרים לו, קלח אצל דוד המלך, תלמד ממנו לעשות תשובה. אז יש כאן גם שחורה וגם נווה, שזה הכי קרוב בפשט, אני עושה כתוב, שהרחיים זה קודם, זה הקדמה לחסידות, זה פירוש חסידי, זה קרוב לחסידות, מה שיש, איך שהדמור הזה כן מסביר את זה, זה אפילו עוד יותר מזה, זה לא רק שהשחורה זה, מתוך זה יוצא הנבא, ובלי השחורה לא היה הנבא, כי יתרון האור מן החושך כזה, כמו שהיה חטא העגל, ואז נהיינו שחורים, אבל אחר כך שעשינו תשובה נהיינו כמו מלאכים, כמו שהיה בתרגום יונתן, אלא שיש בשחור בעצמו משהו שהוא יפה. כשהרב הסביר את הדבר הזה, אז הוא כאן כבר היה עריכות גדולה, שהיא גם הייתה אקטואלית. הוא אמר שכשאדמור הזקן מדבר במאמר, עיקר משהו עיקרי במאמר של שחורה ונבה, הוא מדבר על זה שיש... יש עבודה לבנה, זה כל המעשים הטובים שלנו, שתורה אומרת לעשות הרבה דברים טובים, וזה לבן, זה מואר, כל אחד רוצה להיות לבן, כל אחד רוצה לעשות את המעשים הטובים, ויש עבודה שהיא עבודה שחורה, שיש עבודה של דחיית הרע, של שנאת הרע, של סור מרע, מצוות לא תעשה, שהן שחורות, הן קיבוץ, הן היראה, של השחורה אני ונבה, עירה עירה עירה, כתוב שהאהבה היא השורש לכל מצוות עשה, והעירה היא שורש לכל מצוות לא תעשה, אבל העבודה הזאת יש בה משהו שהוא יותר עצמי, יותר גבוה, כמו שכתוב שהיא מגלה, שדווקא הדחייה של הרע מגלה את עצמות השם, אמרת מגלה את עצם נקודת האמונה, מה שבאותיות של קבלה, איך שזה כתוב במאמר, דווקא הדחייה של הרע מגיעה עד למקום הכי גבוה, עד לרישא דלא ידע ולא התיידע, עד הראש העליון שבכתר, שנקרא גר דעתיק בלשון של קבלה, והעשה טוב מגיע רק עד הראש השני של הכתר, שהוא רישא דעין, שהוא כוח התענוג, שהוא נקרא זד דעתיק, שזה מלובש בערך, שהוא במאמר, כשהוא קריא את זה בפנים מסביר את זה יותר, בשיעור של הבנות הוא אמר שזה, יש הרבה תענוג בה, והעשה טוב זה הרבה אור, אבל האמונה, שאנחנו מסבירים תמיד, שכתוב בחסידות שהיא הטובה, התענוג העתידי, התענוג שעתיד להתגלות, היא מתגלה דווקא בדחייה של הרע, אומר שיש בדחייה של הרע משהו אכזרי, אומר שיש ניצוץ, יש עשה טוב אפשר לעשות עם דברים מותרים, אבל הרע זה ג' קליפות הטמעות לגמרי, וגם בהם יש ניצוצות, אין דבר שאין בו ניצוץ, אחרת הוא לא היה קיים, אבל אתה לא חושב על הניצוץ, אתה דוחה את הרע, ובדחייה הזאת, בדרך ממילא גם מתברר הניצוץ, אבל בדחייה את מגלה את נקודת האמונה, מה שזה הפסוק מדבר על בפרט המלחמה עם קליפת ישמעאל, זאת אומרת שאני נלחם באויב, אני צריך ללכת לדחות את הרע עם כל התוקף, ואני לא מחפש את הניצוצות, אפילו שאני יודע שאני דוחה גם את הניצוצות שבתוכו, אני לא מחפש להבחין אם יש מישהו חף מפשע, אפשר לקרב אותו, כעת העבודה זה העבודה של התחייה, וממילא היא גם תפעל את הבירוש של הניצוצות, אבל העיקר זה
זה התחייה, והתחייה הזאת מגלה גם את מגלה את נקודת האמונה, כמו שרואים היום, שהגבורה של עם ישראל במלחמה היא דווקא מוציאה מאנשים המון המון אמונה. יש גם מזכיר שכתוב שכל הניסיונות הם ניסיונות של אמונה, בפרט בעקבתא דעקבתא דמשיחא, עיקר העבודה זה עבודה של אמונה. ושוב, זה דווקא הולך ביחד עם הדחיית הרע בכל התוקף, בשתי ידיים. אבל שאנחנו רוצים את הכל להבין גם בהקשר של שיר השירים, של המשל של שיר השירים, גם המשל של שיר השירים, של האהבה בין הקדוש ברוך הוא וכנסת ישראל, האהבה בין החתן והכלה, משל להגיד שיש את הקליפה שצריך לדחות בשתי ידיים, זה בעצם להגיד שיכול להיות שיש משהו שמפריע לאהבה בין החתן והכלה, והדבר הזה צריך לשנוא אותו. הרבה שם סינורה, צריך לשנוא אותו, וצריך לדחות אותו בכל התוקף, וכשדוחים אותו מתגלה משהו הרבה יותר גבוה, כשדוחים את מה שמפריע לאיחוד בין החתן והכלה, ודבק באשתו והיו לבשר אחד, עינים אחד, ולא כשהם נעים אחד, זה מגיע עד ליחיד, והמשפט ככה סתום כשהוא אמר, יותר מהאחד של אחדות של שניים, מתגלה שממש יחיד ממש, כשהרב לימד את זה בבוקר בתוך המאמר, אז אני אסביר את זה קצת יותר, ממש, שוב שיש יכול להיות בת רוצה לסגול שידוך, ויש מה שמפריע, יכול להיות שיש ספק שהוא באמת מסתרא דקדושה, שבאמת לא בטוח שזה השידוך שלה, אבל יש ספק שהוא מסתרא דקליפה, וזה כתוב שספק בגימטריה המלאק, וצריך לסנוע אותו, ועד עבודה של הדחייה שלו, לא רק שהיא מסירה את הרע, אלא היא מגבירה את האהבה בין בני הזוג, כמו הדחייה של הרע, שעושה את מגלה משהו יותר גבוה ויותר עצמי. היה עוד תוספת, שבטח קשורה למה שנלמד הרבה מהבנות, זה בנות שהיו גם לפני שבועיים, כשהרב לימד על הסוד של הקניין, שהוא הלם וגילוי, מה זה, מה הנושא שלנו, זה גם, זאת שגם התחלה של המאמר שלך, אני ונבא בשיר השירים, מדבר הרבה להלם וגילוי, ובתוך אני אומר שהמושג הלם וגילוי מופיע בצורה מאוד מיוחדת, במושגים על אש שחורה על גבי אש לבנה. אש שחורה על גבי אש לבנה, כשכותבים דיו שחור על גבי לבן, אז האות השחורה היא מעלימה על הלבנוניות של הלבן. הלבן זה אור אינסוף, ובא האור השחור, האש השחורה, או הדיו השחור על הדף ומגביל ומצמצם, אבל בלי שיש אותיות לא נדע מה השם רוצה. אמר אף על פי שכתוב שעתיד לבוא נקרא את הלבן, אבל בלי השחור, אין גילוי. אז יש כאן משהו שלא רק, שההלם בעצמו הוא זה שעושה את הגילוי, יש כאן איזה נסיעת הפכים כזאת של ההלם וגילוי. עד כאן היו ההקדמות ללימוד בפנים. אחרי זה הרב אמר שלא נספיק הכל, כמובן, אבל נתחיל ללמוד בתוך המאמר. יש לפעמים לשתף קובץ. אחד, וזה, הלימוד הוא מתוך יש בליקוטי תורה שיר השירים, הרבה, יש מאמר ועוד מאמר וביאור ועוד ביאור, והלימוד הזה הוא חלק בעצם הרב לימד את המאמרים, את הפסוקים, עד ארבעת הפסוקים הראשונים של שיר השירים יצאו בתשורות לחתונות של נכדים, נכדות, גם כאן בעזרת השם התוכנית היא להוציא מזה בסוף עוד שורה, ומזל טוב. אני אתחיל ללמד כאן. אתחיל, שוב, אז בתוך יש מאמר ואז ביאור, אני אתחיל ללמד את הביאור הראשון, אחרי זה יש גם עוד המשך, עוד ביאור שני, זה המשך אחד. ביאור עניין שחורה אני ונבה.
הוא מאמר כנסת ישראל לבנות ירושלים. ומי בנות ירושלים? כאן הן נשמות המופשטות מן הגוף, כמו שאמרנו, זה נשמות שנמצאות בעיבור בנקודת ציון, ברחם של מלכות דאצילות, נמצאות שם כולם בהשראה של יראה, אפשר להגיד כאן. והעניין כי השכינה היא מלכות דאצילות המתלבשת בביאה, ושכנתי בתוכה, השוכנת טעם בתוך תומותם. הנשמה מצד עצמה, שנמצאת למעלה, היא אלוקה הנשמה שנתת בי תאוריי, שם היא תאורה, מלכות דאצילות היא תאורה, אבל היא מתלבשת, כשהנשמות יורדות, אתה בירתה, אתה יצרתה, אתה נפחת בי, הנשמות יורדות בביאה, וגם המלכות, ושם כבר לא תאורות, או מתלבשות בגוף שהוא לא טהור, והמלכות דאצילות יורדת ומתלבשת איתם. היא אומרת ששחורה אני, ואף על פי כן נווה. והביאור הראשון כאן, שאדמור הזקן, הוא כן ששחורה ונווה זה ניגוד, כמו שנראה שהוא יסביר יותר דומה לאור החיים כאן, שהשחורה מתוך זה יוצא הנווה, אבל אחר כך הוא אומר גם שהשחורה בעצמה היא הנווה. בקטע שנלמד כאן זה הפירוש ככה. וביאור בנות ירושלים, כי הנה הנשמות מתחילה היו כלולים מבחינת עיבור באצילות. ואחר כך נמשכים בבחינת לידה בביאה. ואזי נעשו בעלי גבול. יש הדבר הראשון שקורה לנשמה כשיורדת למטה, יורדת מלכות דאצילות, שנהיית בעלי גבול. עכשיו דיבר על זה ביום, הוא הולך בזה עוד קצת יותר, זה החוויה של המוגבלות. שאני מוגבל, קודם יכולתי לעשות הכל, הייתי אינסופי, אינסוף כישרונות, אינסוף השגות, וירדתי לעולם מוגבל. כי אין בחינת אינסוף, אלא באצילות. מה שבעולם האצילות, גם שיש עשר ספירות, יש אורות מוגדרים, יש גם כלים שמוגבלים, אבל יש שם אינסופיות, ממש חוויה של אינסופיות. והחוויה הזאת היא בעולם האצילות, והיא כבר לא בעולמות תחתונים ביה. ששם מסתיים הערת הקו וחוט מאור אינסוף חול. מה שכשמדברים על אש שחורה על גבי אש לבנה, בעצם המקור, הפירוש הראשון, בן שאמר שזה כתוב כאן באיזשהו מקום במאמרים ובביאורים, שהאש שחורה זה הצמצום, השם עשה צמצום היה אינסוף, היה לבן, השם עשה צמצום זה אש שחורה, והאש שחורה היא על גבי אש לבנה, כמו שאמר הגוף על גבי הנשמה, הפשט על גבי הסוד, האש שחורה היא על גבי אש לבנה, מה שאש לבנה זה הרשימו שנשאר בתוך הצמצום, אבל מיד אחרי הצמצום הזה, אז נמשך קו וחוט מאור אינסוף, והקו והחוט זה... זה גילוי מה שנמשך מתפארת דיחיד, מתפארת הנעלם, ממקום מאוד מאוד גבוה של אינסופיות, נמשך כמה שהקו והחוט הוא קו ומצומצם, אבל זה המשכה של אינסוף, שוב, זאת אומרת שזה חוויה של אינסוף. אבל החוויה הזאת היא מגיעה עד הצילות, עד המלכות והצילות, ולכן שם יש את החוויה הזאת של בלי גבול בתוך גבול. שגם, שוב, בתוך הכלים של עולם האצילות יש אין סוף, אבל מה שאין כן בביאה, בביאה כבר אין סוף, לא מבאי המלאכים, שהמלאכים ודאי מוגבלים, מיכאל באהבה וגבריאל ביראה ופחד, כל אחד מוגדר בעבודה שלו, ומחנה גבריאל אומר ג' פעמים קדוש בי"ת שעות, שכל 4 שעות הוא אומר קדוש אחד, אבל יש לזה משהו שהוא מדוד ומוגבל, הכל הם מבחינת גבול. והמלאכים שקטרגו ואמרו מה אנוש, כי תזכרנו שלא רצו שהשם ברא את האדם, הושיט אצבעו, כתוב שהשם הושיט אצבעו ביניהם ושרפם. כי לא, מה הכוונה? היה גילוי, כתוב שאצבעו קטנה, זה מלכות דאצילות, אבל היה גילוי, הם מבחינת גבול, וברגע שיש משהו מעבר לגבול, הם מתבטלים, כי לא יוכלו לקבל יותר מבחינת גבול ומידה שבהם. וזה שכתוב להודיע לבני האדם גבורותיו. באשרי להודיע בפני אדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו, שיש גבורות, יש צמצומים, שלא כל מידת מלכותו התבייך מלובשת בהם, אלא כבוד וזיו, כבוד הדר מלכותו שנמשך על יחי שהיה גבורות וצמצומים, ואף על פי כן זיו, זה המעט מזער, הדרו להם, וכו'. אז ודאי שהמלאכים שביה זה המקום שלהם הם מצומצמים, אלא אפילו נשמות, כולל הנשמות הכי גבוהות, כמו נשמות האבות אברהם, יצחק ויעקב, יש בחינת אברהם, יצחק ויעקב והצילות. דאי הוא וחיו אחד, כתוב שבציות אי הוא וחיו אחד, ואחרי זה הוא גם מביא שאי הוא וחיו וגרמו אחד, הוא והאורות וגם הכלים שהם מקורות הגבול כבר, שמהם נמשך הגבול אחר כך, אבל באצילות עדיין הכל אחד עם אינסוף, ולכן הכל עם חוויה של אינסוף. אבל אברהם, יצחק ויעקב שבבריאה, כשהנשמות כבר יורדות למטה,
הם בבחינת בעלי גבול. ובחינת גבול זהו בלידת נשמות בביה. מה שאין כן בבחינת עיבור באצילות, שם איהו וחיוי וגרמו אחד. כי שם מאיר אור אינסוף, ונשמות אלו, שבבחינת עיבור נקראו בנות ירושלים. לפי שאין בבחינת עיבור במלכות נקראו בנות, מלכות היא אישה, עיבור באישה עם בנות, ונקראו על שם ירושלים, שמקבלות יראה שלם, ירושלים זה מורכב מיראה ושלמות, שלמות היראה, מבחינת ביטול אמיתי, אולי כאן אני אזכיר אותם שזה היה יראה הילאה, היראה של החומה שדיברנו עליה קודם, דיו וחיו אחד שבחינת הצילות. והנה מאמר השכינה להם שחורה אני, ואף על פי כן נווה, כי הנה שחורה אני בירידה בבעל גבול, כי נעשה שחרות מחמת מרירות על עוצם רחוקה מייחוד העילה. אומר שרואים כאן ששחור זה בעיקר החוויה של המרירות, החוויה של הריחוק. להרגיש שחור זה שמר לי. למה מר לי? אומר שעל עוצם רחוקה מייחוד העילה, כשהנשמה הייתה למעלה, אז היא הייתה בייחוד העילה, וכעת היא התרחקה. נגיד זה עוד פעם, אז אוסיף בזה משהו, ועל זה נופל רחמנות גדולה, שהנשמה ירדה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, רחמנות עליה, כמאמר אלוקי עולם ברחמך הרבים. ואזי נקראת המלכות שחרחורת. שהמלכות נקראת, אז מה שיש בפשט בין המפרשים מחלוקת, מה זה שחרחורת, כמו בעוד מילים, כמו אדמדם, כמו ירקרק, האם הכפל של המילה הוא בא להגיד שזה לרבות, שזה לא סתם שחור, אלא שחור משחור, או שזה בא למעט, שזה לא שחור, אלא שחרחר, אולי יותר שגור בלשון, מה שזה מחלוקת, נדמה לי של האבן עזרא, והרד"ק כאן על הפסוק, מה זה שחרחורת, אז מה, שוב, אם שחרחורת זה שחור כפול, זה יותר שחור, שזה פחות שחור, זאת אומרת שכאן אדמור הזה כן נוקט כמו הפירוש הזה יותר שחור, שיש בשחרחור את בית בחינות שחרות. עכשיו הסביר את הדבר הזה, היה, יש לי חסר לי כאן איזה קישור, אני לא זוכר בדיוק איך זה נאמר, הוא אמר שיש משהו בשחור, שזה גילוי אלוקות, שככה נגיד כאן, את הקישור הזה אני זוכר בדיוק, הוא אמר שהוא השתמש שיש לשון שכתובה נס בתוך נס, יש משהו אסתר, שיש בשחור איזה גילוי אלוקות, יש נס, ושחור את זה פעמיים שחור, זה כמו נס בתוך נס, מה שנס בתוך נס זה כמו נוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, יש נס, שאפשר אסתיר את הנס, זה עוד נס, למשל מה הגימטריה של נס בתוך נס, אז זכר אם היה משהו ברגע אחד, היה משהו במספר בעצמו, רק ב... זה היה קישור, הוא אמר שנס בתוך נס, זה... זה היה הקישור, שנס בתוך נס, זה בגימטריה, אישה, עירת, זה שחורה אני ונווה. זה הביטוי שבו התחלנו להתעסק. אז קודם אמרנו ששחורה אני ונווה זה שלוש פעמים עירה. אבל בנס בתוך נס, יש, זה גם שלוש מילים, אבל יש שמונה אותיות, ואם מחלקים בשמונה, מה הממוצע של כל אות? אז 648 חלקי 8, זה יוצא 81, מה זה 81? 81 זה הרבה דברים, אבל לעניינו כאן זה טבע, שהנס בתוך נס הוא טבע, יש נס, ועל זה שהנס יכול להתלבש בתוך הטבע, שכל זה להתלבש, שהנבה מתלבש בתוך השחורה, זה נס בתוך נס. הוא מסביר כאן שוב שהשחרחורת זה שתי, שוב שחור בתוך שחור, לכן זה היה קשור כאן. האחד ממרירות הנ"ל,
ומבשרי אחזה מרירות האדם בנפשו לעורר רחמים רבים על נפשו, שמרירות זו משכנה בחלל השמאלי המלא דם וכו', ועל בחינת מרירות זו שבמלכות כתיב ששפתני השמש, פירוש ייחוד העילה שנקרא שמש ומגן, שזפתי בזוכרי על בחינת ייחוד העילה נעשה בחינת שחרות ומרות כנל, כתברש בפרשת הזריע שזפתני השמש דיסטלק מני שימשה מן הנהר עלי וכו', אין שם, ששזפתני השמש זה לא שהשמש שרפה אותי, עשתה אותי שזוף, אלא ששזפתני השמש זה שהשמש הסתלקה ממני. מה זה השמש? השמש זה גילוי של ייחוד העילה, כלומר שכל שאר ייחוד ואמונה בתיינה מסביר את קריאת שמע, שיש בשמע ישראל שמלוקינו שם אחד זה ייחוד העילה, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד זה ייחוד התתה. ושוב, מה שאפשר אפילו להגיד ששמע ישראל יש שם איזה נוטריקון שמש, ההתחלה היא שמש, כמו שכשהנשמה הייתה בעולם האצילות, שהוא עולם של ייחוד העילה, זה עולם של בלי גבול, זה עיר בייחוד העילה, הכל אלוקות, הכל אינסוף, וכשהיא יורדת זה נחסר ממנה הדבר הזה, או מה שכאן שכל אחד יכול לזכור, הנשמה ברמה כזאת או אחרת, יכולה לזכור מה היה לה למעלה, ולהרגיש מרירות, להרגיש שחרות, מהריחוק מזה, מה שזה יש אצל רבי נחמן ברסלב, את המעשה מזיין בטלרס, אז יש שם ששואלים מה אתה זוכר, ושאתה זוכר שהוא היה עין, זה כמו הזיכרון שכתוב כאן, שוב, וכל אחד ברמה כזאת או אחרת יכול לזכור את מה שהיה, ומה שבעצם רוב הרבה מהדרושים בלקוטי התורה מבוססים על הדבר הזה, על הזיכרון של ירידת הנשמה לתוך גוף, שוב הנשמה הייתה למעלה, היא הייתה בלתי מוגבלת, היא יורדת לכאן, היא כבר מרגישה מוגבלת, זה המהירות הראשונה, וזה דבר שצריך לזכור אותו. אחרי זה, אחרי דילג כאן על הסוגריים, אומר, והשחרות הבית הוא הירידה עצמה, להתלבש במצוות מעשיות, ולא מחמת שזפתני השמש לבד, אלא מחמת גשמיות הירידה. הירידה עצמה שמלובשת בעניינים גשמיים, שבהם נעשו המצוות, קורבנות בעלי חיים, ציצית מצמר, תפילין מקלף וכו', מה שיש את הירידה שהנשמה נהיית מוגבלת, ויש גם אחרי שמלובש בגוף, וכל העיסוקים שלה זה עיסוקים גשמיים. בחזרה, אני פחות קלטתי באופן הזה, בחזרה הבנות אמרו שהרב הדגיש שבסתר, שעיקר השחרות הבית זה על הגוף, מה הנשמה בגוף, אפילו מה יכולה לעשות כשר השם, זה לתקן את זה, זה מצוות מעשיות, אבל כל העיסוקים הגופניים, בבוקר כשאב לימד זה בתוך המאמר, אז הוא אמר שהנשמה היא בתוך גוף, וכל העיסוקים שלהם גשמיים, זה כל כך רחוק, מה שהיה למעלה וזה קשה לה, צריך לאכול ולשתות ולישון, והכל עיסוקים גשמיים, ואפילו אם היא רוצה להתקשר לשם, מה היא יכולה לעשות? זה גם מצוות גשמיות, אפילו החלק הגבוה, של הנשמה בגוף זה גם בכל במצוות גשמיות, ולכן הכל עושה מרירות. ואז רב דילג כאן על אותם על הסוגריים, והמשיך, והנה זאת נחמתה. גם כשחורה, צריך לנחם אותה, גם כשחורה אני אף על פי כן ונבה. ולא רק אף על פי כן ונבה בתור משחורה, אבל יש לי גם נבה, אלא שמזה השחרות דווקא נעשה בחינת ונבה. כי הנה על ידי השחרות שבמרירות, הנה על זה נאמר עבירת תבואות בכוח שור. שעב אמר קודם, כשהוא הזכיר את זה, וכאן אולי אפילו לא חידדנו מספיק, כמו שהשם משקיע בנו וככה הוא מרוויח. למה הוא מרוויח? כי אנחנו עם ישראל, ברגע שיש שחרות, אנחנו מתעוררים בחיל היתיר, כשיש קושי דווקא אז מתעוררים לעבודת השם. וזה נאמר עבירת תבואות בכוח שור, בכוח הגשמי של הגוף המוגבל הזה. דקד דתקף יעשית רע אחרא יסתלק יקר הדקות שבריחו בחולו על מין. דווקא הכפייה שעשית לך, דווקא עבודה שחורה, זה על העבודה של הדחייה של הרע בשתי ידיים, אז זה פועל כבוד השם, ועל ידי השחרות, זאת אומרת אני לא, ביום הרב דימד סקטר, אני לא זוכר שהוא קריא כאן, אומר, אבל המשך כאן, שעל ידי זה על השחרות של הריחוק, ויש את השחרות שיש לה פשוט מצוות מעשיות, ודווקא דרכם יש גילוי של רצון אלוקי יותר נעלה ממה שיש בעולם האצילות, שזה רצון תחתון.
שאותיות וכלים, אורות וכלים, שוב, כאן הזמן, אני אומר שהרב לא אקריא את זה כבר, ועל זה הרב הוסיף ואמר, בסוף הוא סיים, כך שבין שהעיקר שלקחת זה גם העניין הזה של המלחמה ברע, שדווקא, הוא אמר שמה שקראנו כאן, זה עוד פעם על דרך יתרון אור מן החושך כזה, שיש שחורה, והענבה זה ניגוד של השחורה, אבל לא, שני דברים אלה, שענבה יוצא מתוך השחורה, בזכות השחורה, יש את ההתעוררות, את החיל העתיר, אבל שבה, אומר, ואת זה ניקח במיוחד לעניין של ה... למשל, שמה שמפריע לאיחוד בין החתן והכלה, מה שמפריע לשידוך אמיתי, זה צריך לסנוע אותו ולהרחיק אותו, הוא אמר שבהמשך הוא יגיד שיש משהו בשחורה, שכן, יושב בסתר עליון, שיש איזה משהו שבשחרות מתגלה החשכות מלמעלה, ואז הוא אמר שזה אין אף אחד שקשה למצוא בפשט, והכי קרוב את זה בפשט זה פירוש הרלב"ג, שמדבר על שחורה זה משהו יולי לגמרי, מה שזה עבודת בית לקרוא, למרות שהוא הזכיר את זה בעוד פשט, אמר שזה עבודת בית, אבל כשלכתוב בעזרת השם, אז לצטט ולחשוב, להתבונן מה הקשר בין הדברים ולהסביר. עד כאן השיעור שהרב נתן לבנות בליל שבת, ומכיוון שצריכים את עוד מעט את הזום כאן לשיעור אחר, אז אנחנו נעשה הפסקה, ובעזרת השם יותר מאוחר נעשה חזרה, גם ממש אותו עניין, המשך, אבל לשיעור שהרב נתן בשבת בבוקר לגברים.